חברה שלי חושבת שיותר טובה ממני במשחקי מחשב, אז החלטתי לאתגר אותה באתגר חלומותיה ולבדוק אם היא יורה כמו שהיא מדברת. כל הריגה שהיא תעשה בוולורן תעניק לה $300, שזה מעל 1,100 שקל. אבל זה לא הכל בסרטון, כי גם הצלם שמצלם את הסרטון הזה, חבר שלי, שון אקספינר, עומד בפני אתגר שיכול לעשות לו הרבה מאוד כסף, והוא לא יודע משום דבר. אז בלי יותר מדי דיבורים, בואו נתחיל בסרטון. טוב, חמודה יפה שלי, את בטח תוהה לעצמך מה את עושה כאן ומה זה המחשב הנפלא הזה. אז בגלל האמירות הכפירתיות שלך, כי את חושבת שאת גיימרית שיותר טובה ממני, אני התחננתי לאסוס שישלחו לי פה את המפלצת הזאת, כדי שלא יהיו לך תירוצים שאת משחקת לא טוב, יש לך בוט של FPS וכל מיני דברים כאלה. אז בואי תכירי את הזיפיירוס G16 של אסוס. יש למחשב הזה מעבד של AI, של AMD Ryzen, AI9, HX 370, אני בשוק שאני זכרתי את כל הפרטים האלה. כרטיס מסך 4070, וזה מחשב שמתאים גם ליוצרי תוכן וגם לגיימרים. ועכשיו החלטתי לבדוק אותה באתגר, שמי שזוכר בעבר, מי שבאמת צופה הדוק של הערוץ, עשינו אתגר לפרטיזן, שגם שון היה בו. בכל אופן, פרטיזן קיבל אתגר, שכל פעם שהוא מת, הוא מקבל כסף, הוא לא ידע את זה. אני מבטיח לך שהאתגר הזה שונה כל קיל שתעשי, יש לי פה סטפה של דולרים, כל הריגה, $300, שזה מעל 1,000 שקל, זה בערך 1,100 שקל, למען הסר ספק, נראה פה למצלמה, שזה שטר אמיתי לגמרי, הנה אתם רואים, דולר אמריקאי, אני חושב שזה האתגר כסף הכי גדול שמישהו אי פעם עשה פה בישראל, אז בלי יותר מדי לבלבל את המוח, בוא נתחיל בקום, אבל שימי לב, אם את מתה, יורד לך $100 שלמים. אותה, רק אותה הסבר קטן לצופים שלא מכירים את המשחק הזה, זה אחד מהמשחקים הכי פופולריים בעולם. יש פה איזה בעיה בארץ שמכירים את משחקי טלפון הזויים? זה משחק גיימינג אמיתי, צריך לתקוף ולהגן. היא בחרה דמות שהיא... יפה מאוד. טרוריסטית באתי להגיד. אבל יש לה, מה, יש לה רימונים, יש לה בזוקות, יש לה דברים של טרוריסטים בגדול. אז בכל אופן, חבר'ה, משחק מטורף, צריך לשים פצצה, להטמין אותה, זה נראה יותר ויותר גרוע כשאני דיברתי עליה ככה. הפצצה צריכה להתפוצץ, וכן, יהיה לה צד מגן ותוקף. יש לה רובוטים כאלה, יש לה רובוט שהולך ומתפוצץ. איזה תעיף בעריכה, זה לא מעניין. למה זה מעניין? יש לה רובוט. טוב, אנחנו יוצאים לדרך, רומי כבר עושה $300 ומתה, זאת אומרת שבינתיים הרווחת $200, עורך שים לנו פה בקאונטר רחק להרוג, זה כל מה שאת צריכה, הנה, היית הרגילו, הוא גנב לך, הוא גנב לך. אבל רגע, מה עם אסיסט? מקבלים על אסיסט? לא, את לא מקבלת כלום על אסיסט. ראונד מספר 3 יוצא לדרך, בינתיים הרווחת $100. האם רומי תהרוג בן אדם נוסף? זרקתי לה כל הרגע, אלף, עוד, יופה, אחת, שתיים, שלום, זרקתי שתיים, עוד אחד. אולי תירגעי, יפה שלי, תירגעי קצת, תירגעי קצת. אני רגועה. את הורגת יותר מדי. זה ראונד מספר 4, לרומי כבר יש הרבה מאוד כסף. אופה! אין, תפקק, טוב. אוי, לא! אוי, אוי גאד. שימי, אוי גאד. לא, לא מאמין שלא הרגת, היה שם אנשים. זה נראה לי רימון טוב דווקא, שתדעי. לא, הוא לא כזה טוב. הם ברחו, אבל היה שם אנשים, ובדרך כלל אמור להיות שם יותר מאחד. יואו! אבל הרגתי. מתי את יורה ככה? זה האם של ה-CS. היי, היי! טוב, ראונד מספר 6, האם רומי תצליח לעשות כסף? המצב שלה הוא לא טוב. 31 HP. אנדל, כל כדור לא מורג, ורומי נכנסת ב-$100. פשוט ונדליזם. אמרתי לך, לחנות. ודרך אגב, תכתבו לי למי הייתם רוצים שנעשה את האתגר הזה לאבא, וכמובן תירשמו לערוץ, אנחנו מתקרבים ל-500,000 מנויים, חברים. תודה רבה, על עוד $100. נשבעת שאני לא פורצת את האזור הזה. אני בסוף אחזיר, נראה לי את הכל. טוב, רומי, אתם מפסידים 6-2, מזכיר לך שהמטרה היא לא לנצח, היא להרוג. לא, רומי, את מגלה את הפוזישן שלך. אוי, לאן זרקתי אותו? סופר. הופה, עוד $300, אוי לא. איפה עוד הריגה? ידעתי שהוא מתחבא! איזה באסה! רק $200. אותו המספר מזל שלך. הרגתי. אופה, זה הרגע שלך השכרה. $200. בוא'נה, נשמע שאת עושקת אותי נטו על זה שאת הורגת בטא, הורגת בטא. זה גאוני, מה? רבים, תשכחו שם אותו. יואו! רון, בשוק! באמת אני כנוס. איי, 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 מתתי אבל. די! יואו! איזה מסל! מה, חבל של אסיסטים זה לא נחשב, יש לי שתי אסיסטים. את יודעת מה, אני אצגר, כל אסיסט $50. באמת? בבקשה, תגידו שלום נדיב, רק על זה מגיע לי סאב ולייק. איפה אני בכלל? רגע, זה... כן, אנחנו כבר במחצית השנייה, חבר'ה, אתם עוברים להיות התוקפים. אני התוקפת?
וואו! מה, היא פירקה את כולנו? הלך הכוסף. רומי עם הבולדוג, ויש לכם יתרון מספרי. קבוצה מאמינה, 11-2. אם רומי תצליח להרוג מישהו, יורה לכיוון שום מקום, רואה שם ראשים של אנשים. היא מתה ומביאה לי מהדור. ראונד אחרון להפסד, חבר'ה. וחבר שלה מת פה, הסייפר, ורומי מביאה לי עוד $100. אם זה הראונד האחרון, רומי זורקת את הרימון, אבל היא חוטפת סמוג בדיוק באותה זווית שקיבלה את זה בראונד האחרון. ועוד $100 אלה היה עדיף שהמשחק כבר היה נגמר לה. לא מנצחים אותם. יאללה, שיגמר, שיגמר, שיגמר. זהו, הפסדתם סופי. כן, כן, הפסדתם. ועכשיו, זה בשבילך. יש לי כאן הפתעה קטנה, אני צריך שתחליפי שנייה את המקומות עם שון, קחי את המצלמה. יש ששון יישב כאן. טוב, ידידי הנאמן, תגיד שון כמה זמן אנחנו חברים. יותר, 2018 לדעתי. מי ספר? שש שנים בערך, ותמיד היית לצידי, נכון? אז תראה, אני מביא לך פה אתגר. אתה הולך לשחק 5 ראונדים. מותר לך להשתמש רק בקלאסיק, כל הרגע שאתה עושה זה $1,000. רק בקלאסיק. לא, זה איך אני אעשה את זה? זה האתגר. אין לך פה עונש, אם אתה מת, אתה מת, אבל אם אתה הורג בקלאסיק, כל הרגע $1,000. אני מאמר, יודעים מה? שלב ההימורים, תכתבו גם בתגובות. אני מאמר ששון יעשה קיל אחד, כמה את חושבת? אבל 5 ראונדים, אחי. 2, כמה אתה חושב שאתה תעשה? אני לא חושב, אחי. אני לא משחק את המשחק הזה שנים, כאילו, בשביל להביא קיל אחד. אני גם לא מכיר את המפה הזאת, אחי, אני לא יודע מאיפה הם באים. ראונד ראשון מתוך 5 ראונדים, כל הרגע $1,000, בעל הבית השתגע עם שון הצליח להוג עם הקלאסיק. $1,000! לא! $1,000! עוד אחד, עוד אחד! לא, לא שון! אמא! לא! $2,000! טוב, $1,000! רגע, בוא נראה את זה למצלמה, תעשי על זה פה. שים לי זה גם פה, שים לי זה גם פה. עשדנו את זה, הם יבואו עם נשקים, טוב עכשיו אני לא עושה יותר, $1,000 זה מכובד. טוב, ראונד מספר 2, שון כבר מועבר ב-$1,000, אני אמרתי על קיל אחד, עכשיו יש להם כבר נשקים, זה הופך להיות לעניין קשה יותר. אומייגאד! לא, איזה בסר יש לך? אני עושק אותך, מטורף. איזה בסו, הרג אותו. איזה בסה, נכון? רגע, אני שמתי לך פה כבר עוד 1,000. לא, שים. אני חושב שזה טעות שלא שמתי לך אנשים. אחי, אם הייתי משחק בזה כל היום, אחי, ולא מזניח את זה שנים, אחי, הייתי דופק לך פה, אחי, דברים מטורפים. איך אתה הורג כזה הרבה? פיסטול קלאסטיק, חובש. אחי, אני טופ סקור, אחי, רק עם החרד. ראונד מספר 4, האם שון יצליח להרוויח עוד $1,000 בתור הזה, או שדווקא בראונד הזה הוא ינוח. Last player standing. איזה בזל. על הראונד האחרון, אם יהיה פה עוד כנס, בטח... איך הקבוצה שלך לא מקללת אותך שאתה רק עם פיסטול קלאסטיק כל המסע? אני מקום שני, יכולים לדבר. זה ראונד אחרון. מישהו יבוא מפה. One enemy remaining. מסתובב. לא, one enemy remaining, אחי. תודה רבה, שון. תענוג לעשות איתך עסקים. תודה לך, תענוג לעשות איתך מאוד עסקים. תביא אותי לכל סרטון. טוב חבר'ה, זה היה הסרטון. תכתבו לי בתגובות למי אתם רוצים שנעשה את האתגר הבא. תירשמו לי לערוץ, אנחנו מגיעים ל-500,000 סאבים וכל הפרטים שאתם צריכים לדעת על המחשב החדש של האסוס, הזי פיירוס G16 נמצא בתיאור. תישארו ציונים, אל תהיו פריירים כמוני ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.